בעזרת משפט התנאי, משפט ה-if ומשפט ה-if else, אנחנו יכולים לגרום לתוכנית שלנו לבצע משפט אחד או יותר רק כאשר מתקיימים מספר תנאים. מבנה משפט ה-if הוא המבנה הבא. if, תנאי בוליאני, במידה והתנאי נכון, יתבצע המשפט הבא. בכל מקרה, התוכנית תעבור להמשך. תרשים הזרימה שמשמאל מדגים את האופן שבו מתבצע משפט ה-if. משפט ה-if בודק את הביטוי הבוליאני. אם הביטוי נכון, הוא מבצע סדרת משפטים ועובר להמשך התוכנית. במידה והמשפט לא נכון, הוא מדלג על סדרת המשפטים ועובר ישר להמשך התוכנית. הדוגמה שבהמשך ממחישה את אופן פעולת משפט ה-if. המשפט הראשון, x שווה input, x סימן שאלה, תציג לפני המשתמש את ההודעה x שווה סימן שאלה, ותחכה לקבל input ממנו. לאחר מכן, המשפט הבא, משפט ה-if, בודק האם השארית בחלוקת x ב-2 שווה ל-0. במידה וכן, המחשב ידפיס את ההודעה x is even. במידה ולא, הוא ימשיך בהמשך התוכנית ללא כל פעולה. יש לנו כאן שתי דוגמאות למה ביצע המחשב. כאשר המשתמש הכניס x שווה 12, מכיוון שחלוקת x ב-12 נותנת שארית 0, המחשב ידפיס את ההודעה x is even. ברצה אחרת של התוכנית, כאשר המשתמש הקיש x שווה 13, המחשב לא ידפיס דבר. בדוגמה שבהמשך נציג פונקציה המחשבת את צריכת הדלק של מכונית הנוסעת על כביש תקין או כביש משובש. כאשר המכונית נוסעת על כביש תקין, צריכת הדלק שלה שווה 10 קילומטר לליטר. לכל 10 קילומטר המכונית צורכת ליטר אחד של דלק. לעומת זאת, על כביש משובש, צריכת הדלק עולה ב-12%. הפונקציה נקראת fuel consumption. כאשר מעוברים אליה שני פרמטרים. אחד, פרמטר שהוא מחרוזת, המציינת אם הכביש תקין או הכביש הוא משובש. והשני, המרחק אותו נסעה המכונית. במידה והמכונית נסעה על כביש תקין, צריכת הדלק היא המרחק חלקי 10. המשתמש יכול להקליד את המחרוזת המציינת את סוג הכביש באותיות גדולות או קטנות. במקום לבדוק את כל אפשרויות ההקלדה, אנחנו הופכים את המחרוזת המוקלדת לאותיות גדולות. הפונקציה הזאת, road upper, הופכת את המחרוזת, את האותיות שמכיל המשתנה road, לאותיות גדולות. לאחר מכן מופיע משפט התנאי. במידה והמחרוזת road שווה למחרוזת route, אנחנו יודעים שהכביש הוא כביש משובש, ואז תצרוכת הדלק עולה ב-12%. תצרוכת הדלק למעשה שווה ל-1.12 כפול פיול, או לפיול ועוד 0.12, שזה העלייה בתצרוכת הדלק, וכפול פיול. לאחר מכן הפונקציה מחזירה את המשתנה פיול, שהוא תצרוכת הדלק. למשל, כאשר מריצים את הפונקציה על כביש משובש, על קטע שאורכו 245 קילומטר, היא מחזירה את הערך 26.88 ליטר. הדוגמה הבאה היא דוגמה של תוכנית הגורמת לצו לנוע בין שתי נקודות הלוך ושוב. סדרת המשפטים הראשונה של התוכנית היא סדרת משפטים אותה הכרנו כבר מספר פעמים. בהתחלה אנחנו מייבאים את הצו, יוצרים צו בשם יוסי, ונותנים לו
את הצורה של צו. סטפ הוא פרמטר שיגדיר את גודל הפסיעה של הצו בכל שלב של התנועה. הפקודה הבאה, ה-while, מכניסה את הצו ללולאה אינסופית. מכיוון שהמשתנה, אין כאן משתנה אלא ערך true, תמיד התנאי יתקיים, והמחשב ירוץ על הלולאה הזאת עד אשר נעצור את התוכנית. המשפט הבא לאחר פקודת ה-while מניע את יוסי צעד קדימה. המשפט הבא בודק את מיקומו, את שיעור ה-x של יוסי על המסך, הוא מכניס את הערך למשתנה x. וכאן מגיע משפט התנאי. במידה ו-x קטן ממינוס 100, במילים אחרות, הצו נמצא באזור הזה, או x גדול מ-100, הצו הגיע לאזור הזה, המחשב הופך את כיוונו של סטפ. סטפ הופך להיות מינוס סטפ. במידה וסטפ היה 1, הוא הופך להיות מינוס 1, כך שבפעם הבאה שהמחשב יגיע למשפט יוסי forward step, הוא יקדם אותו שמאלה במקום ימינה. במידה וסטפ היה מינוס 1, הוא הופך להיות מינוס 1, שזה 1, ולכן אם יוסי נע שמאלה מקודם, הוא עכשיו ינוע ימינה. באופן כזה נראה את יוסי נע מצד לצד, בין הנקודה הזאת שהיא מינוס 100, לנקודה הזאת שהיא 100. משפט ה-if מאפשר לנו לבצע סדרת משפטים אך ורק בתנאי מתקיים איזשהו תנאי מסוים. משפט ה-if else מאפשר לנו לבחור איזה מסדרת משפטים המחשב יבצע. תרשים הזרימה של משפט ה-if else הוא התרשים הבא. אנחנו בודקים את התנאי. במידה והתנאי true, אנחנו מבצעים סדרת משפטים א', במידה הוא false, אנחנו מבצעים סדרת משפטים ב'. בשני המקרים, לאחר ביצוע המשפטים, המחשב ממשיך בתוכנית. הסינטקס, צורת הכתיבה של משפט ה-if else, היא הצורה הבאה. המחשב בודק את התנאי הבוליאני, במידה והוא true הוא מבצע את סדרת המשפטים הזאת, במידה הוא false הוא מבצע את סדרת המשפטים הזאת. חשוב להדגיש, בכל מקרה תתבצע אחת משתי סדרות המשפטים. הדוגמה הראשונה למשפט if else היא הדוגמה הבאה. המשתנה A מקבל את הערך 4, המשתנה B מקבל את הערך 5. המחשב בודק האם A ועוד B שווה ל-10. במידה והתוצאה היא נכונה, הוא ידפיס את המילה true. במידה והם לא שווים ל-10, הוא ידפיס את התשובה false. מכיוון ש-A שווה ל-4 ו-B שווה ל-5, ו-4 ועוד 5 כידוע סכומם שווה ל-9, התנאי לא מתקיים, ולכן יתבצע המשפט הבא. והמחשב ידפיס על המסך את המילה false. הדוגמה הבאה מבקשת מהמשתמש בשלב ראשון להקליד ערך מספרי. לאחר מכן, המחשב בודק האם השארית של הערך ב-2, חלוקת הערך ב-2 נותנת 0. במידה וכן, המספר הוא מספר זוגי, ולכן יתבצע המשפט הזה. המחשב ידפיס על המסך את ערכו של x, ולאחר מכן את צמד המילים is even. במידה וחלוקת x ב-2, השארית איננה 0, שונה מ-0, המחשב יבצע את המשפט הבא. שוב, ידפיס את ערכו של x, ואחריו את צמד המילים is odd. מימין אנחנו רואים דוגמה להרצת התוכנית. המחשב הציג בפני המשתמש את ההודעה x שווה סימן שאלה.
המשתמש הקליד את צמד הספרות 12, 1 ו-2. המחשב בדק את השארית של חלוקת 12 ב-2, מכיוון שחלוקת 12 ב-2 השארית היא 0, המחשב הפעיל את המשפט הראשון והדפיס על המסך את ההודעה הזאת. משפט תנאי אחד יכול להכיל בתוכו משפטי תנאי נוספים. בדוגמה שבהמשך המשתמש מתבקש להקליד למחשב שני ערכים מספריים. ערכים אלה מוצמדים למשתנים A ו-B. המשפט הבא הוא משפט תנאי שבו המחשב בודק אם A גדול מ-B. במידה ו-A גדול מ-B, המחשב יציג על המסך את ערכו של A, את סימן הגדול, ולאחר מכן את ערכו של B. במידה ולא, יתבצע המשפט שרשום אחרי ה-else, שהוא משפט תנאי בעצמו. המחשב יבדוק האם A קטן מ-B. במידה ו-A קטן מ-B, המחשב ידפיס את ערכו של B, את הסימן גדול ואת ערכו של A. במידה והתנאי לא מתקיים, המחשב ייגש לפקודת ה-else, ידפיס על המסך את ערכו של A, את סימן השווה ואת ערכו של B. ברור לנו כי אם A לא גדול מ-B ו-A איננו קטן מ-B, כל מה שיכול להיות הוא ש-A שווה ל-B. דוגמאות להרצה מופיעות כאן. אם המשתמש הקליד את ערכו של A כ-7 וערכו של B הוא 4, המחשב יבדוק האם A גדול מ-B, 7 גדול מ-4, ולכן יציג את ההודעה 7 גדול מ-4. במידה והמשתמש הקליד עבור A 4 ועבור B 8, מכיוון ש-4 איננו גדול מ-B, התנאי איננו מתקיים, המחשב יבצע את גופו של משפט ה-else, יבדוק האם A קטן מ-B, כן, 4 קטן מ-8, ולכן המחשב ידפיס על המסך את ההודעה B גדול מ-A או 8 גדול מ-4. במידה והמשתמש הקליד את אותו ערך ל-A ו-B, במקרה זה 12, המחשב יבדוק האם A גדול מ-B, 12 איננו גדול מ-12, התנאי לא מתקיים, לכן הוא יבצע את משפט ה-else. גם 12 איננו קטן מ-12, ולכן הוא יעבור ל-else של משפט ה-if הזה, וידפיס על המסך את הערך של A, את סימן השוויון ואת ערכו של B. תרשים הזרימה של משפטי תנאי מקוננים מופיע כאן. במקרה הראשון, המחשב בודק את התנאי A גדול מ-B, במידה והתנאי מתקיים, הוא מדפיס את המשפט הראשון וממשיך בתוכנית. במידה והתנאי לא מתקיים, המחשב בודק את התנאי הבא, ובודק אם הוא מתקיים. אם הוא true, הוא מבצע את המשפט שמופיע מתחת ל-if הבא. במידה והוא false, הוא מדלג ל-else, הוא מבצע את המשפטים שמופיעים מתחתיו, וממשיך בתוכנית. מבנה תוכנה נוסף של פייתון הוא משפטי התנאי המשורשרים. נבצע את הדוגמה הקודמת, אלא שהפעם נשתמש במשפטי תנאי משורשרים. שוב, המחשב יציג למשתמש הודעה המבקשת ממנו להכניס מספר A ומספר B. אם A גדול מ-B, התנאי הראשון מתקיים, המחשב יציג את ההודעה הזאת ויעבור להמשך התוכנית. במידה והתנאי איננו מתקדם, יעבור המחשב למשפט הבא, else. else זה קיצור של else if, ויבדוק האם A קטן מ-B. במידה והתנאי מתקיים, המחשב יציג את ההודעה הבאה, יבצע את המשפט הפרינט הזה, ויעבור להמשך התוכנית. במידה והתנאי איננו מתקיים, המחשב יעבור למשפט הבא שהוא משפט else, וידפיס על המסך את ההודעה ערכו של A שווה לערכו של B, או A שווה ל-B.
בהתאם לערכים שיש להם. תרשים הזרימה במקרה זה של משפט התנאי המשורשר נראה בדיוק כמו תרשים הזרימה הקודם. ההבדל העיקרי בין שני המשפטים הוא שבמקרה זה פקודת האלס שייכת לאיף הראשון, ואילו במשפטי תנאי המקוננים פקודת האלס השתייכה לאיף השני.